4. מה זה משנה? אני מעל גיל 40. כמה ילדים? כל שאלות אישיות, 5 ילדים. איזה תוספות אתה אוהב על ההמבורגר? בצל מטוגן, ברביקיו, אני לא סובל מיונז. תגיד, פיצה סושי שווארמה. מה הוא רוצה? שווארמה. מאמין באלוהים? אני מאמין באלוהים? כן. ודאי. אתה היית בוחר לאכול לשנה שלמה. שנה שלמה, אבטיח. שלום נועם, מה שלומך? טוב. בת כמה אני? אני בת 29. כמה ילדים יש לך? אין לי ילדים עוד. אוקיי. כמה זמן את עובדת בבית אקשטיין? אני עובדת בבית אקשטיין 3 חודשים. מה את אוהבת לאכול? אני אוהבת לאכול שניצל. אני אוהבת לאכול, מאוד אוהבת אינג'רה. המבורגר אני גם אוהבת. בעיקרון אני אוהבת הכל. פיצה או המבורגר? המבורגר. לא, אחרי היית בוחרת לאכול את זה. אוכלת אינג'רה כי זה גם טעים לי וגם בריא, מאוד. הייתי רוצה לאכול. היית רוצה לאכול? כן. אני יכולה להביא לך לטעום. באהבה. איזה חומוס את אוהבת? אני אוהבת חומוס פטריות. טעים גם נורא. אני. גם אתה? איזה כיף, תן כיף. שלום. שלום. בן כמה אתה? אני בן 31. אם היית חייל, איזה חייל? פרפר. מה אתה אוהב לעשות בזמן? לטייל בארץ ובעולם. טוב, רעיינות של רוזי. מי את? רוזי, שאלה ראשונה, בת כמה את? אני בת 40. שאלה שנייה, מה השם המשפחה שלך? טרבלסון. למה בחרת בית ספר חינוך מיוחד ולא רגיל? כי אני אוהבת אתכם. ואת יכולה לאהוב ילדים גם בבית ספר אחר. אבל לא אתכם, אני אוהבת יותר. מה אכל אהוב עלייך? אני אוהבת הרבה דברים. אני נבחר בקוסקוס. מה שוב אהוב עלייך בבית ספר כשהיית קטנה? חינוך גופני. מתי היום הולדת שלך? ב-19 ליולי. איפה את גרה? אני גרה במושב יד רמב"ם. למה את אוהבת את המטבח? של ולראות את התוצאות של שמעתי שהם יוצאים שרופים, זה נכון? לא, ממי שמעת את זה? שקר וכזב. מעיינה חמודה ומתוקה. על כל הדברים הם תלמידים שלך, את צוחקת או שיש גבולות? יש גבולות מאוד ברורים, במיוחד במטבח. כמו מה? כמו שאסור לגעת בחפצים חדים אם אתה מתלמיד באישור ולגעת בתנור. שלום לירון, מה שלומך? מה את עושה בחיים? אני קודם כל אימא, ואני עובדת כמדריכה בספר בית אקשטיין. מה הצבע אהוב עלייך? ורוד וטורקיז. מה של המשפחה שלך? אפרוס, בת כמה את? בת 50, מאיפה את? מפתח תקווה. איך הגעת לאבא בבית ספר הזה? במקרה ראיתי הודעה שמחפשים מורה למתמטיקה. כמה את עובדת פה? 6 שנים. מה החלום שלך? להתמקצע. שלום עמית, שלום. מה שלומך? בסדר. מדוע הגעת לבית הספר? כי... לא יודע, ללמוד פה? מה אתה אוהב בבית הספר? וואלה. אתה יכול לפרט? אני אוהב פה את כולם. סתם לא אני אוהב את כולם. טוב לי כאן, כאילו חיפשתי מקום שהשכבה באמת יכול להכין אנשים ולעזור לי. לעומת בית ספר רגיל שיש שם הרבה ילדים. ומה המקצוע האהוב עליך בבית הספר? וואלה, אומנות או גיאוגרפיה. מאוקטובר 7 חודשים. אם אתה יכול לבחור איזה כוח על שבא לך, איזה כוח על היית עושה? מה השיר אהוב עלייך ולמה? מה השיעור האהוב עליי? שזה התלמידים שלך לומדים כאילו. התלמידים שלי, כן. אנשים. כישורי חיים שאנחנו עושים דברים ביחד, וגם את המטבח.
מי המורה האהוב עלייך בבית הספר? אילנה. יש לך קראש על מישהו בבית הספר? השניצל. מבין הארוחה שיש בבית הספר, מה הארוחה האהובה עלייך? קוסקוס.